בימים אלה חוקרת המשטרה חשדות להתנהלות בלתי חוקית שהתרחשה במסדרונות המועצה לביטחון לאומי. סגן ראש המל"ל נמצא במעצר בית בחשד להדפת אינטרסים כלכליים. עוד נחקרת רכישה של 4 אוניות הבטחה לאסדות בסך 1.8 מיליארד שקל, רכישה שנחיצותה מוטלת בספק. אין מקום לבדוק מחדש את המתווה לאור המעורבות הזאת שנחקרת עכשיו? היות ובמתווה לא הייתה מעורבות של המל"ל כמעט, אני חושב. היו גם עבודות שהזמנו מהמל"ל ועבודות שהזמנו נעשו במשרד הביטחון, העבודות על המים הכלכליים, כולם נבעו מהשיקול הזה.